יש מי ששם לב בפרשת פרשה הקודמת, אז יש דבר מעניין. כל פעם שהאחים קורא להם משהו טוב, הם נלחצים. בדיוק ההפך מהשכל. יש כמה דוגמאות לזה. הדוגמה הראשונה זה כשהוא אומר להם יוסף, לאחים, שהם חושבים שהוא עדיין המושל, אומר להם, כולכם תשבו במאסר, אך אחד יעלה לארץ ישראל. הם שותקים, בסדר. אבל כשהוא בא ואומר להם, אתם יודעים מה, החלטתי להקל עליכם. אחד יישב במאסר וכולם יעלו. מה הם צריכים לעשות? חוק הפיים, נכון? אבסוטים, הקל עליהם עכשיו. אז הוא אומר, הם אומרים, אז הם אומרים, אבל אשמים אנחנו. על אחינו אשר ראינו צרת נפשו בהתחננו אלינו. עכשיו אתם אומרים? אתם צריכים לומר קודם. עכשיו תגידו תודה רבה. אותו דבר, כשלוי פותח את השק שלו ומוצא שם את צרור הכסף שלו. מה הוא צריך להגיד? אך, איזה נס, נכון? מה הוא אומר? ויצא ליבם ויחרדו איש אל אחיו לאמור מה זאת עשה אלוקים לנו. עכשיו אתה בוחר, אתה צריך לשמוח, קיבלת כסף חזרה, יהיה לבסוט. כשכל האחים מגיעים לבית יעקב, כולם פותחים את שקיהם, ויראו את צרורות כספיהם, אמא ואביהם, ויראו. עכשיו אתם מפחדים, עכשיו תשמחו, כי זה לא רק זה. כשבפעם השנייה שהם עולים, אז קורא להם הממונה על ביתו של יוסף, מזמין אותם לאכול בית יוסף, נכון? לבית של יוסף. אתם צריכים לשמוח. הנה, עכשיו התברר שאתם לא מרגלים, הבאתם את האח שלכם, מכבדים אתכם, טבוח טבח, ואכן, מה כתוב? ויראו האנשים כי יבאו בית יוסף. למה? למה כל פעם שטוב להם הם בוכים? שמת לב שזה ממש רציף ככה, כל הזמן. למה כשרע להם זה בסדר? לכאורה. התשובה כנראה, שאם זה היה צרות, מלך רע. מלך רע. אבל אם זה בא שילוב טוב ורע, משהו פה לא בסדר. דוגמה לדבר, זה הסיפור עם משה רבנו. כשהשליחו את הילדים ליאור, אף אחד לא בחר. כשהקדוש ברוך הוא אומר למשה, לך תגאל את ישראל, ופרעה אומר, תכבד העבודה על אנשים, בא משה ואומר לבנו שלו, למה קורה פה? מה זה? למה הריאות על העם הזה? למה לשלחתני? עכשיו נזכרת להתלונן? מה קרה עד עכשיו? למה עד עכשיו לא התלוננת? אלא עד עכשיו היה רק רע. שמתחיל להיות טוב ורע בערבוביה, אז אומר משה, רגע, מה קרה פה? ממה נפשך? זה גלות או זה גאולה? כך שואל הבעל מגיד משרים, המגיד של רבי יוסף קארו. אומר, זה גלות או זה גאולה? אם זה גלות, אז למה שלחתני? אם זה גאולה, אז למה פרעה מציק לנו ולא תכבד העבודה לאנשים? אומר לו הקדוש ברוך הוא, שמה חביבי, גם גאולה מגיעה ביסורים. איך הגברה אומרת, למה רבי שמעון בר יוחאי, שלוש מתנות טובות נתן הקדוש ברוך הוא לישראל, ושלושתם לא נתנם אלה על ידי ייסורים, ואלה הם תורה וארץ ישראל והעולם הבא. כך כתוב, נכון? שלוש דברים, דווקא, זה מה שאומר השם למשה, משה רבנו, דע לך, זה המסלול של הגאולה. ככה הגאולה מתקדמת. מתקדמת באופן שכזה. לכן, עד שלומדים את זה לוקח זמן. לכן כשהם רואים שזה בא ככה, פעם טוב, פעם רע, משהו פה לא בסדר. משהו תמוע מתרחש פה, ואנחנו לא מבינים אותו. לכן הם נבהלים כל כך. מכיוון שהמציאות היא מציאות שבהם הם לא מצליחים לעמוד על טבעה. האמת היא שרק כשמשה רבנו אומר, מה זה הדבר הזה? אז כולם אומרים לו, אמרו לו הקדוש ברוך הוא, מה זאת אומרת? האבות לא התלוננו. גם אצל האבות היה ככה.
נתחיל. שוב מוריי ורבותיי, קהל קדוש, אנחנו השבת, בעת השם יתברך, נקרא פרשת ויגש, ונראה שם בפרשה כמה דברים שקשורים לערבות, אבל לפני כן נקדיש את השיעור לעילוי נשמת רבי חיים בן שרה, כהן עליו השלום, וגם לעילוי נשמת מרים בת רזלה. גם לרפואת כל אלה שנפצעו בפיגועים, גם מי שכבר הימים וגם עכשיו, שהערורים האלה לא בוחלים בשום דבר, פצעו תינוק בן שנה וחצי, ועכשיו נמצא בניתוח, השם ישלח לו רפואה שלמה מן השמיים, הוא וכל מי שנפצע וכל המשפחות ש... יושבות וכואבות את כאבם, יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יפר עצת אויבינו וקלקל מחשבתם, חרבם תבוא בליבם, וקשתותם תישברנה ולא תעשינה ידיהם תושייה. אנחנו עסוקים השבוע בפרשת ויגש, היא מתחילה בסיפור שבו יהודה ניגש אל יוסף ואומר לו, אני מבקש לשבת במקום בנימין. ושמה תאמר, מה אני מתערב בדבר? הוא אומר, כי עבדך ערב את הנער. אני לקחתי ערבות על... וזה שובר את כל הכעס והקפדה שהיה לי יוסף על האחים שלו, שמכרו אותו לעבד. וכל אחד מבין לפשטות את המציאות. את המציאות שכאשר אתם מכרתם, שברתם את האחווה, הנה פה אתם מגלים את האחווה חזרה. באמת, מה שקורה מהדבר הזה, זה הרבה דברים טובים. זאת אומרת, לא רק שהם ניצלים מתוך הקפדות שהיה ליוסף עליהם, אלא גם אבא שלהם, יעקב, שהיה כל כך בכאב ובצער, וימאל להתנחם, הוא עכשיו מתחיל להבין שהנה, זה חוזר, עם ישראל חוזר למקומו, וגם הוא מתנחם, וזה כל הקפדה... מתחילה הצמיחה של עם ישראל. באמת צריך לראות דבר מעניין, שכל הדבר הזה שקשור לערבות הדדית, הוא כולו קשור לגאולה של עם ישראל, ולהפך להפך. זאת אומרת, כאשר אין ערבות הדדית, אז חלילה זה מביא גלות. וכאשר יש, זה מביא גאולה. ואני אביא לכם כמה וכמה דוגמאות בנושא הזה, ממש דבר מעניין. למשל, אחת הדוגמאות שהיא ממש טרם כניסתם של עם ישראל לארץ ישראל, זה הדיבור של משה רבנו עם בני גד ובני ראובן. מה אומר להם משה רבנו? אחיכם יבואו למלחמה ואתם תשבו פה. אמרו לו בני גד ובני ראובן, רגע משה רבנו, מה קרה? אנחנו צריכים לסכן את החיים שלנו בשביל אחרים? אנחנו פה יושבים, בעבר הידן המזרחי, טוב לנו. מה אתה בא אליהם בקפדה ואומר להם, אתם חזרתם על חטא המרגלים. לא חזרנו על חטא המרגלים. אנחנו יושבים, זה גם ארץ ישראל. חלק מהנחלה שהקדוש ברוך הוא נשבע לאברהם, מנהר מצרים עד נהר פרת. זה בתוך האזור הזה. למה הבעיה? אבל הוא אומר להם, לא, אתם בוגדים בערבות ההדדית. והדבר הזה לא רק אצל בני גד ובני ראובן, אלא מופיע גם בדיבור של הקדוש ברוך הוא מדבר איתו. הוא אומר להם, תצאו לפני השם למלחמה. לפני השם למלחמה? אנחנו יוצאים לפני בני ישראל למלחמה. מה זה לפני השם למלחמה? זה שזה כתוב במדרש, במדרש תנחום, בשם רבי שמעון בר יוחאי, אמר רבי מאיר, כל המברך את ישראל כאילו מברך את השכינה. אמר רבי שמעון בר יוחאי, כל העוזר את ישראל כאילו עוזר את השכינה. שוב, הוא לומד את זה ממקום דומה. משירת דבורה, שם בשירת דבורה כתוב, אור הוא ארור יושביה, כי לא באו לעזרת השם, לעזרת השם בגיבורים. שם מדובר על מלחמה בתוך ארץ ישראל. כן? בתקופת השופטים, שכל אחד, איש תחת גפנו ותחת עלתו, עדיין אין מלוכה בעם ישראל, אין מי שיהפוך את עם ישראל להיות כאיש אחד, שערבים אחד לשני, אז דבורה מקללת, ואומרת, אור הוא ארור יושביה, כי לא באו לעזרת השם, לעזרת השם בגיבורים. אז מכאן לומר רבי שמעון בר יוחאי, וכי הקדוש ברוך הוא צריך סיוע, אלא למדך שכל מי שמסייע לישראל כאילו עוזר את השכינה. וכל הנוגע בכם נוגע בבבת עינו. זאת אומרת, אם יש איזה מחבל ארור אחד שבא לדרוס יהודים, הוא חושב שהוא פוגע
בילד לא אכפת לו בשבילהם להרוג על אדם, זה כלום, הם לא יודעים מה זה צלם אלוקים, אבל כתוב שכל מי שקם כנגד ישראל כאילו קם כנגד השכינה. אז גם כן פה אתם רואים שזה קשור לכיבוש ארץ ישראל, גם כן העניין הזה של הערבות ההדדית, אבל יש גמרא מפורסת על הדבר הזה בצורה ברורה, יש גמרא אומרת שכשאחן הולך וגונב, לוקח שלל מיריחו, אז כתוב שאחר כך בגלל הדבר הזה הם בני ישראל נלחמים בעי ונכשלים, נכשלים. אומר הקדוש ברוך הוא ליהושע, חטא ישראל וגם עברו וגם תיחשו וגם וגם, אבל מי חטא ישראל? אחד חטא. אחד חטא, אתה אומר חטא, כל עם ישראל חטא? כל עם ישראל חטא? אז הגמרא אומרת דבר מעניין. ביען אחן את יהושע ויאמר, אומנה אנוכי חטאתי להשם אלוהי ישראל, וחזות וחזות עשיתי. מה זה וחזות וחזות עשיתי? כאילו הוא מספר עוד ועוד דברים שהוא עשה. זה דבר מצוי של אנשים שחוקרים אותם, על דבר אחד פתאום הם מודים על 10 דברים. אמר רבי אסי, אמר רבי חייא, מלמד שמעל אחן בשלושה חרמים. 2 בימי משה ו1 בימי יהושע. רבי יוחנן אומר 5. מקשה הגמרא ואומרת, אם ככה, למה עם ישראל לא נענש כולו על חטא אחן במדבר? למה רק כאשר הם נכנסים לארץ ישראל, כל העם נענש על חטא אחן? אם אחן חטא גם בימי משה, אז למה אז לא בתקופת משה רבנו לא נענשו כל עם ישראל בגללו? ועדשת מתם הלא ינוש, אומרת הגמרא, אמר רבי יוחנן, משום רבי לזר ברבי שמעון, לפי שלא ענש על הנסתרות עד שעברו ישראל את הירדן. זאת אומרת, רק אחרי שהם באים לעבר הירדן המערבי, איפה שירושלים וכו', כן? רק אחרי שהם עוברים את הירדן, אז הקדוש ברוך הוא ענש על הנסתרות, שכתוב בהר גריזים והר עיבל, שם בבית, הנסתרות להשם אלוהינו, והנגלות לנו ולבננו עד עולם, לעשות את כל דברי התורה הזאת, כן? אז בהר גריזים ובהר עיבל, הם לקחו ערבות הדדית כל עם ישראל אחד על השני, כן? ורק אז, והסיפור של אחן, היה אחרי הר גריזים והר עיבל. זאת אומרת, הערבות ההדדית שיש על הנסתרות, זה רק כאשר הם עוברו את הירדן. זאת אומרת, המציאות שבו אנחנו ערבים זה בזה, היא רק אחרי מעבר הירדן. גם לפני מעבר הירדן היה ערבות חלקית. כתוב, למשל, אנחנו מכירים בסיפור של קורח ועדתו. אומר להם, סורו למעל, או עלי האנשים הרשעים האלה, פן תשרפו בכל חטאתם. נאמר, מוך אתה, אני השם, האיש אחד יכתב לכל הידה תקצוף. אף על פי כן אנחנו אומרים כן. למה? מכיוון שהם כואבים אל החוטא, אז באמת הם נענשים, הם מזזים, הם לא נענשים בגללו. זאת אומרת, הם היו בדרך לארץ ישראל, כבר יש עדיין משהו מערבות הדדית. אבל ממש ערבות הדדית, בנסתרות אפילו, יש רק אחרי שעברו את הירדן, כי ארץ ישראל היא הופסה אותנו גוי אחד בארץ. לעומת זאת, כאשר חלילה עם ישראל יוצא לגלות, אז כתוב בפרש, יש פסוק אומר, וכשלו איש באחיו כמפני חרב ורודף עין, ולא תהיה לכם תקומה לפני אויביכם. כך כתוב בחוקותיו בקללות. אומרת הגמרא, שמה הפסוק הזה אומר? וכשלו איש באחיו, איש בעוון אחיו. זה גלות. מלמד שכולם ערבים זה בזה. ועל זה אומרת הגמרא, שיש, מתי הדבר הזה קיים? כאשר אדם יכול למחות ולא מוחה. אדם רואה את חברו, שהוא מחלל שבת, שהוא עושה איזשהו איסור, יושב בשקט, לא אכפת לו, מה אכפת לי? הוא ישרף וגלם, אני, מה אכפת לי ממנו? אני את נפשי הצלתי. כשאדם אומר דבר כזה, אומרת הגמרא, כולם ערבים זה בזה, יש ערבות הדדית בעם ישראל, ואנחנו תכף נראה שהדבר הזה הוא לא רק מעלה טובה, אלא זה דבר שהוא ממש חלילה גורם גלות וגורם גאולה. זאת אומרת, כאשר יש לאדם אחריות אחד לשני, זה גאולה, אבל להפך להפך. הסיפור הזה, הסיפור של צדקיהו.
צדקיהו היה המלך שבימיו היה חורבן. כולם מכירים את הגמרא במסכת שבת שמספרת דף נ"ד שכאשר הקדוש ברוך הוא רצה להחריב את ירושלים, אז בהתחלה הוא אומר למלאך נבוזראדן, לך תתווה תבל מצחות האנשים הנאנקים הנאנקים בירושלים. אומרת הגמרא, אמר הקדוש ברוך הוא למלאך, לך תתווה תב של דיו על הצדיקים ותב של דם על הרשעים, אלה יחיו, אלה להפך. יצאה באה מידת הדין ואמרה ריבונו של עולם, הייתכן דבר כזה? איך אתה אומר דבר כזה? למה אלה ככה ואלה אלה אחרת? אז אומרת הגמרא, אלה צדיקים גמורים, אלה רשעים גמורים, לכן אלה לחיים ואלה למיתה. אמרה מידת הדין, גלוי בידו לפניך שיהיה בידם למחות ולא מחו, לא אכפת להם. לא אכפת להם. אלה אמרו אנחנו לעצמנו, והם שיחתו מה אכפת לנו מהם. אמר הקדוש ברוך הוא, אם ככה, גם הצדיקים יאנשו, וככה נחרבה ירושלים בזמן בית ראשון. ממה נחרבה ירושלים? מחוסר הערבות ההדדית. ולהפך, איך נכבשה ארץ ישראל? דווקא מכך שבני גד ובני ראובן ערבים אחד לשני. אכפת להם אחד מהשני. ומתי עם ישראל לא מצליח להקים מלכות? בזמן דבורה וברק, כשיש חלק אכפת להם וחלק לא אכפת להם. כשיש תאהבות, יש גאולה. כשיש מסירות נפש אחד לשני, יש גאולה. וכשכל אחד יש תחת גפנו ותחת עינתו, לא מצליחים להקים מלכות, לא מצליחים להקים את התורה, לא מצליחים להקים את הקדושה, והדבר הזה הוא דבר ממש חמור. דוגמה נוספת לדבר הזה יש, זה מה שכתוב בגמרא של נבוזראדן רב הטבחים מחייליו של נבוכדנצר, כתוב שהוא הרג בירושלים 94 ריבו על אבן אחת. 94 ריבו, כמה זה? 94 כפול 10 זה כמעט מיליון אנשים על אבן אחת. איזה אבן? כן? עד שלח דמם ונגע בדמה של זכריה לקיים מה שנאמר ודמים בנבים ודמים בדמים נגעו. זכריה היה נביא בימי בית ראשון שכתוב עליו שהוא בא והוכיח את ישראל. כלומר אומר המדרש שהוא הוכיח את ישראל, כתוב איך הוא הוכיח אותם, ויעמוד מעל העם. הוא בא ואמר להם, אתם רעים, אתם רשעים, אתם לא בסדר, אתם. הם התרכזו עליו, הרגו אותו. איפה? בית המקדש. והיה דמו רותח. עד שבא נבוזראדן, רץ דם רותח, המקדש הוא הגמרא המפורסמת, ושהרג על 94 ריבו, 940 אלף אנשים, עד שנרגע דמו של זכריה. למה? כי לא הוכיח אותם כמו שצריך, והם במקום לקבלת את... פסטה! לא התנהג יפה. בסדר, אומר לך דברים אמיתיים, למה אתם לא מקבלים? הוא נענש והם נענשו. זאת אומרת, החורבן מגיע מהחוסר היכולת של עם ישראל לקבל תוכחה, וחוסר היכולת המוכיח להוכיח אותם כמו שצריך. זה מראה שהחורבן תלוי שוב באותה ערבות הדדית. אותו דבר אנחנו רואים בסיפור של עגלה ערופה. מה זה הסיפור של עגלה ערופה? באים זקני ישראל ושוטפים את ידיהם על העגלה בנחל, אומרים ידינו שפכו את הדם הזה, מקשה הגמרא וחיתעלה על דעתך, שזקני בדים, שופכי דמים, שהם צריכים להגיד, ידינו שפכו את הדם הזה, כן? אלא, אומרת הגמרא, הם אומרים, לא שחררנו, לא שמנו מספיק שוטרים, לא דאגנו שלא לאכול, לא דאגנו שיהיה מספיק תנאים סביבתיים שבהם לא יהיה רצח. אם הם באמת לא דאגו לתנאים הסביבתיים, אז זה אחריות שלהם, זאת אחריות שלהם. זאת אומרת, יש פה ערבות הדדית. אז על זה כתוב, הפסוק אומר, ולא תחניפו את הארץ אשר אתם בה, כי הדם הוא יחניף את הארץ, ולארץ לא יכופר לדם אשר שופך בה, כי היא מדם שופכו, ולא תטמא את הארץ אשר אתם יושבים בה, אשר אני שוכן בתוכה. אומרת התורה, דע לך, שאם אתה לא מנקה את הארץ מאותם הרוצחים הארורים, לארץ לא יכופר כי היא מדם שופכו. ולא תחניפו את הארץ, וכמה הדבר הזה חמור. זאת אומרת, גלות נגרמת, מתי? כשאנחנו לא דואגים אחד לשני, ולא דואגים לבאר את הרע מקרבנו. אנחנו מדברים, הגמרא אומרת, אדם חטא, אדמה מה חטאה? למה האדמה נענשת גם כן? אומרת הגמרא, לומר לך, כן, שזה כמו אדם שיוצא לתרבות רעה ומזיק לבריות, והבריות אומרות,
מי אשם? מי שילד אותו. האדמה שיצרה אותו היא אשמה. זאת אומרת, הערבות פה היא לא רק ערבות שבין בני אדם לאחד לשני, אלא אפילו האדמה היא גם כן ערבה לאדם אם הוא חטא חס ושלום והארץ מחניפה. אני אומר את הדבר הזה כדי להבין כמה חשובה הערבות ההדדית, כמה חשוב שאנחנו נהיה אכפתים אחד מהשני, כמה שאנחנו צריכים לדאוג אחד לשני, ולא כל אחד יגיד את נפשי הצלתי. דוגמה הדבר יש, אמרנו ככה עם ישראל נכנס לארץ ישראל, הרמב״ם, יש מחלוקת ראשונים מאוד מעניינת, שהרב עליו השלום אני זוכר אמר אותה במערת המכפלה בשנה האחרונה שהוא היה שם בסליחות. הרב קרא שם את הרמב״ם בהלכות עבודה זרה, אני לא אקרא לכם את כולו, אבל נקודה אחת קטנה, שם כתוב איך אברהם אבינו קרא בשם השם בעולם. כתוב שם, בן 40 הכיר אברהם את בוראו, וכיוון שהכיר וידע, התחיל להשיב תשובות על בני אור כסדים, ולערוך עמהם דין, ולומר להם שאתם לא עובדים עבודה, ושיבר הצלמים, והתחיל להודיע להם שאין ראוי לעבוד, אלא לא לעבוד, ולא ראוי להשתחוות ולהכיר, בקיצור, כך אברהם הולך וקורא בשם השם מול נמרוד, נכון? ויש פה בעריכות, הרמב״ם קורא, לא יקרא לכם את כל הרמב״ם, מי שרוצה להסתכל שם בפרק א', מקשה עליו הרעבד, כתוב שהיה מהלך וקורא עד שהגיע לארץ, הולך, מהלך וקורא ומקבץ צעה ממעיר לעיר וממלכה לממלכה, עד שהגיע לארץ כנען, והיה קורא שנאמר ויקרא שם בשם השם אל עולם. מקשה הרייבד, בהשגות על הרמב״ם אומר, תמה אני, תמה על מה שכותב הרמב״ם, והראו שם השם ועבר. אם החובה על כל אחד לקרוא בשם השם, איפה שם ועבר? למה שם ועבר באמת מדרשם היו עדיין חיים וקיימים? למה הם לא קוראים בשם השם? למה רק אברהם קורא בשם השם? כן? איך לא היו מוחים בעובדי עבודה זרה? ואפשר, אומר הרעבד, כי היו מוחים, אבל לא עירה להם שישברו את צלמיהם, לפי שהיו מתחבאים מהם עד שבא אברהם ושיבר צלמי אביו. אומר הרמב״ם, הרעבד, כנראה היו מתחבאים. אומר הכסף משנה הזה, כן? באמת, למה לא נוצר עם ישראל משם ועבר? כי שם ועבר הם היו נושבים במערה שלהם ומלמדים תורה, אבל לא הולכים כמו אברהם לקרוא בשם השם. לא היה להם מסירות נפש כמו אברהם לקרוא בשם השם. אמרו, אנחנו בתוך המקום שלנו, מי ששאל אותם נגיד בתשובה, יבוא יעקב נלמד אותו, אבל לא היה להם מסירות נפש. לא התעוררו לקרוא ולהכריז כמו אברהם. ועל כן גדלה מעלתו של אברהם יותר מכולם, ובו בחר השם להקים את עם ישראל. והלכו מגוי אל גוי, ממלכה על עם אחר. לא הניח לשלוש כאן, ויוכח עליהם מלכים, אל תגעו במשיחי. על זה נאמר, עכשיו קראת את אברהם ושבועתו ליצחק, ויעמדיה ליעקב לרוג. למה? כי היה להם את המסירות נפש לקרוא בשם השם, לא כמו ש... גם שם עבר היה להם, אבל איך שם עבר? אומרים, אתה עכשיו תהיה, אני אין לך תשובה. אברהם לא עשה ככה, אברהם הלך ממקום למקום, עיר לי ילדה, אני אומר, הוא לקרוא, אכפת לו מכולם, למרות שהם לא יודעים יהודים. על זה בחר השם באברהם. על הערבות. כך גם כותב המגדל עוז, כן? שהם לא מסרו עצמם להריגה כאברהם אבינו עליו השלום, שייחד עצמו לנפשו ושילם אותו בראשו. ועל כן ניתן חסד לאברהם, תולדות השמיים והארץ בעברם, כן, כאשר היא נאמנת לו מאז עולם והסוד נעלם. כך כותב המגדל עוז על הדברים האלה כדי להבין כמה גדולה המעלה הזאת של הערבות ההדדית, שעל זה נבחר אברהם להיות זה שהוא ממנו נוצר עם ישראל. יש לדבר הזה הרבה נפקמות הלכתיות. אתן לכם דוגמה שנשאלתי לא מזמן בשאלה כזאת. זה היה שאלה שנשאלתי בראש השנה. היו כאלה, ארגון, זה נקרא ארגון קרוב ללב, היו לוקחים שופר, ואחרי ששומעים תקיעות בבית כנסת, הולכים בבתי קפה, הולכים למסעדות שפתוחות בראש השנה. מסתום אין להם כשרות. ואומרים, מי רוצה לשמוע תקיעת שופר? היו באים אנשים לשמוע תקיעת שופר,
שאלו אותי, האם מותר להם לברך? מותר לאדם לברך על תקיעת שופר אחרי שהוא כבר שמע תקיעת שופר? אמרתי להם, אם הם יודעים לברך, שיברכו, אם הם לא יודעים לברך, תברך אתה בשבילם. אמרתי, אבל אני כבר יצאתי את החובה. אמרתי להם, כתוב בגמרא מפורש, כל ישראל ערבים זה בזה. אם הוא לא שמע תקיעת שופר, מכיוון שאתה מעורב איתו, אתה לא עשית לו חובה. אתה כזה כבר שמעתי. אתה שמעת מצד עצמך. אבל מצד הערבות לא שמעת. כי הוא לא שמע. אם הוא לא שמע חסר בך, אתה יכול לברך אשר כדי שאני מוצבותה בצמן על תקיעת שופר. ישמוע כושר. אתה יכול לברך. למה? כיוון שאתה חסר בזה. וזה דבר הזה, זה דבר מעניין, שהגמרא אומרת שכאשר כל אדם לא קיים את המצווה כמו שצריך, עדיין החובה עליו. ועל זה יש בגמרא דבר מעניין. הגמרא מקשה, יש סיפור בגמרא. סיפור על ינאי המלך, שבאו אליו אורחים, והוא ישב עם האורחים שלו, ואמרו לו האורחים, תגיד, היה פה חכמים פעם, איפה? והוא הרג את כל חכמי ישראל. ואמרו לו האורחים, תשמע, אין פה מי שיגיד איזה דבר תורה, איזה פירוש יפה, איזה משל יפה, איזה דבר תורה, ואיפה כולם חכמים שהיו פה פעם? אמר להם, הלכו, אבל איפה תביא? הרגיש במצוקה. אמר לי אשתו, אמרה לי אשתו, תקשיב, אני יכולה לקרוא לו שמעון בן שטח, שזה אח שלי, אבל תבטיח שלא תשבע לי שלא תיגע בו, שלא תהרוג אותו כמו שרקת את האחרים. אמר, אני נשבע לך. נשבע לך שאני לא ארוג אותו. קראה לאח שלה, בא אח שלה, יושב איתם בשולחן, ישב בין המלך למלכה, שם הושיבו אותו, עשו לו כבוד. כן? טוב, מגיע הזה, אומר ינאי המלך, שמעון בן שטח, אולי תברך ברכת המזון. כן? אמר להם, מה אני אברך? נברך שאכל ידיי וחבריו? הבאת אותי פה להגיד דברי תורה, אפילו לא יכולה אתה תלי. איך אני אברך בקט המזון? איך אני אברך? אמר, טוב, ניתן לך לשתות כוס יין. ניתן לשתות כוס יין, ואמר, נברך שאכלנו משלו. מקשה הגמרא ואומרת, איך אכלת? לא אכלת. רק שתית כוס יין. אומרת הגמרא, אמר רבי חייא בר אבא, אמר רבי יוחנן, לעולם אין מוציא את הרבים ידי חובתם עד שיאכל כזית דגן. מקשים על הגמרא הזאת. הרי אמרנו מקודם, אמרתי לכם מקודם את ההלכה בתקיעת שופר, שאדם יכול לברך בשביל חברו, כיוון שכולנו ערבים זה בזה, נו אתה שמעון משטח, ערב על ינאי המלך. אם ינאי המלך לא בירך, אתה לא בסדר, אז תברך ברכת המזון בשבילו. למה אתה לא מברך בשבילו? הרי אמרנו מפורש שכאשר עם אדם, יש אדם שלא יצא ידי חובה, זה חסרון בך, כי כולנו ערבים זה בזה. אז אם ככה, תברך בשביל ינאי המלך. למה אתה אומר, תנו לי לאכול? אמרו חכמים שזה מדי רבנן. למה זה מדי רבנן? מכיוון שאתה לא יכול לומר שאכלנו. איך תגיד שאכלנו? מה, אתה תדבר שקרים? ברוך שאכלנו משלו, אתה יכול להגיד שאכלנו? לא אכלת. לכן, בברכת המזון, כדי שלא ייראה שקר, אם לא אכלת כזית דגן, לא אתה לא יכול. אבל אם אכלת כזית דגן, אף פעם שלא שבעת. ואתה לא חייב ברכת המזון מדאורייתא. רק מדרבנן. אבל מכיוון שכבר אכלת, אתה יכול לומר ברוך שאכלנו משלו, מטובו חיינו. אתה יכול לומר, כי אחרת זה נשמע כמו שקר. אותו דבר נאמר, נקרא לכם את הגמרא בראש השנה אומרת, כל הברכות כולם, אף על פי שיצא, מוציא. חוץ מברכת הלחם וברכת היין. ותם הלמה, למה באמת אדם, אף על פי שיצא, מוציא? משום בכל ישראל ערבים זה בזה. מי הוא, לעניין ברכת הלחם והיין שרוצים ליהנות מן העולם הזה, ואסור ליהנות מן העולם הזה בלא ברכה, אינו מוציא. למה? בברכת הנהנים, זה דין מיוחד. אתה לא חייב לאכול. תלמד לברך. מה הבעיה ללמוד לברך? למה אתה לא מברך? לכן כתוב בשולחן ערוך, נקרא לכם את ההלכה,
אומר ככה, מי שאינו אוכל לא יכול לברך ברכת המוציא להוציא האוכלים, אבל לקטנים יכול לברך כי הם לא יודעים, כן? אף על פי שאינו אוכל אליהם כדי לחנכם במצוות. והוא הדין בכל ברכות הנהנים. זה דווקא ברכת המצווה שכל ישראל ערבים זה בזה, וכאשר חברו לא יצא ידי המצווה, הווה כאילו הוא לא יצא, משום אחר יכול להוציאו. לכן, בברכת שופר, הוא יכול להוציא אותו ידי חובה. אותו דבר נגיד בחנוכה. חנוכה, אתה מדליק נרות חנוכה. ואיך לנרות חנוכה? הבא השכן או השכנה, אומרת, אני תדליק לנרות חנוכה. תגיד, תברכי. לא יודעת לברך, לא יודע לברך. אתה יכול לברך בשבילו. כמו שאתה יכול לברך על תקיעת שופר. כי זה ברכת המצוות, וברכת המצוות אתה יכול להוציא ידי חובה. בברכת הנהנים, תלמד. אתה נהנה, אתה לא חייב לאכול. מצוות אתה חייב לעשות. נהנים אתה לא חייב לעשות. כן? אבל ילדים מותר. יש על זה שאלה מעניינת. האם בקידוש, קידוש ממה הוא מרכב? הוא מורכב מברכת בורא פרי הגפן וברכת הקידוש, נכון? קידוש זה ברכת המצוות וברכת הנהנים. אז תלוי מה. הברכה של היין זאת ברכת הנהנים. הברכה המקדש השבת זה ברכת המצוות. האם אדם יכול להוציא ידי חובתו את השני בברכת הקידוש? את התשובה כולכם יודעים. למה כולכם יודעים? כי כולכם כל שבת עושים קידוש, מוציאים ידי חובה את בני הבית בברכת הנהנים. אתם מברכים בורא פרי הגפן, זה ברכת הנהנים, נכון? וכולם שותים על הברכת בורא פרי הגפן שלכם. איך אתם מוציאים אותם ידי חובה בברכת הנהנים? זו שאלה שנשאלה וכולם שואלים אותה כל הפוסקים. והתשובה היא שברכת הגפן הזאת של הקידוש, נכון היא ברכת הנהנים, אבל היא ברכת נהנים שבה בגלל ברכת המצוות. למה אתה מלך כתה לגפן? לא בגלל שאתה רוצה כתה לשתות יין. אתה מלך לגפן כדי לכבד את ברכת הקידוש. נכון? מכיוון שברכת הקידוש היא העיקר, והיין תפלה לה. בברכת קידוש אמרנו שזאת ברכת המצוות, ואדם יכול להוציא את אחרים ידי חובתם. אתה מברך ואתה מוציא אותם ידי חובה, וזה בסדר גמור. אז אם כן, נזכור את הכלל. בברכת הנהנים אדם לא מוציא אחרים ידי חובתו. תלמד, אתה לא חייב לאכול. בברכת המצוות אדם יכול להוציא ידי אחרים ידי חובתו, כי אם הוא לא יחיים, הוא לא יד לקנרות חנוכה, או לא יד להתקע בשופר, או לא יודע לא יווה איך יישב בסוכה, או לא יווה איך הלולב, זה חיסרון שלך, אם הוא לא עושה את המצווה. זה חיסרון שמוטל עליך, אז אתה יכול לברך בשבילו, וזה בסדר לומר אשר כדישון המצוותיו וציוון. בדבר משולב כמו קידוש, שיש בו גם ברכת נהנים וגם ברכת מצוות, אתה יכול לברך מכיוון שברכת הנהנים תפלה לברכת המצוות, ואתה יכול לברך ואתה מוציא את אחרים ידי חובתם. יש שאלה, מופיע בתשובות הרדב"ז. רדב"ז, אחד הפוסקים החשובים, היה בדורות הקודמים. הרדב"ז נשאל שאלה, מה הדין אם אדם התפלל? ויש מישהו אחר שלא התפלל. האם אותו אחד שהתפלל יכול להתפלל פעם נוספת כדי להוציא את השני ידי חובה? הוא כותב הרדב"ז בתשובה, כן? מותר לאדם להתפלל בשביל אחרים, כמו כל המצוות שאף על פי שיצא מוציא, משום ישראל וערבים זה בזה, וזה דומה למה שכתוב בהלכה, שכל תענית שאין בה מפושעי ישראל, אינה תענית. מה זה תענית? נניח, אם יחליטו למשל לעשות תפילה בציבור עכשיו, כדי לעצור את הרשעים האלה שמסתובבים עם סכינים בידיים שלהם. זו תפילה. אז התפילה צריכה להיות לא רק של הצדיקים,
אלא שואל גם פושעי ישראל. למה? כי כתוב, מפני מה מנה הקדוש ברוך הוא את החלבנה יחד עם כל סממני הקטורת, הרי חלבנה עריכה רע, לומר לך, קטורת זה כמו תפילה, תיקון תפילתי קטורת, נכון? שכל קטורת, כל תפילה שאין בה מפושעי ישראל, היא לא תפילה. לכן אנחנו צריכים בכל תפילה שלנו, גם לשתף, ולכן ביום כיפור אנחנו עושים בכל נדרי, לוקחים ספר תורה ועושים התרה מיוחדת. אנחנו מתירים להתפלל את העבריינים, למה? כי אם אתה רוצה עכשיו לבוא לפני הקדוש ברוך הוא ביום כיפור ולהתפלל ואתה רוצה שאנחנו יגזור עליך גזרות טובות, זה לא הולך אם הצדיקים יתפללו בעצמם יחד. לכן יש כאלה מהדרים בימי כיפור לעזוב את הישיבה שלהם, את כל הצדיקים של הישיבה, כל הלמדנים של הישיבה, כל הראשי הישיבה, כל... הולכים להתפלל בכל מיני קיבוצים, בכל מיני מושבים, בכל מיני מקומות של אנשים, אולי פעם בשנה מתפללים. למה? כי זה בדיוק העניין שהם, כל זאת, אם אתה אומר על כל תענית שאין מפושעי ישראל, שאינה תענית, יום כיפור על אחת כמה וכמה. על אחת כמה וכמה, זה התענית שהיא דהור הייתה. לכן דווקא ביום כיפור יש הידור מיוחד, שאפילו פושעי ישראל יהיו שם. עושים, מוציאים ספרי תורה. בשביל מה מוציאים את ספרי התורה? בשביל זה מוציאים ספרי תורה. לצרף אותם איתנו, כדי שאנחנו נתיר גם אלה שחש עולם נידו אותם והרחיקו אותם ואמרו, אלה מחוץ למחנה לגמרי, גם אותם אתה מכניס פנימה. כי זה מדין אותה ערבות הדדית שיש בכל תפילה. אז אומר הרדב"ז, אם אתה בשביל תפילה מתיר להתפלל עם העבריינים, על אחת כמה וכמה אתה בא לבית כנסת, ובא מישהו ולא יודע להתפלל מה תעשה, אתה בכוונה הולך ואתה מתפלל פעם נוספת בשבילו. פעם נוספת אתה מתפלל בשבילו, כיוון שאנחנו, יש לנו דין מיוחד, שאנחנו רוצים לעבריינים יחד איתנו. כי יש לנו מצווה של ערבות הדדית. אנחנו ערבים אחד בשני, כל ישראל ערבים זה בזה. כן? והדבר הזה יש גם הלכה, כמו שכולכם ודאי ראיתם את זה לא פעם, יש את העירוב שעושים, נכון? עושים עירוב, עירוב חצרות, עושים את זה בדרך כלל בערב פסח, עם מצה וכו', נכון? לא עירוב תבשילים, עירוב חצרות. אבל גם עירוב תבשילים, איך עושים את זה בדרך כלל? בא הרב, לוקח את המצות ואת מה שהוא עושה איתו עירוב, הוא מזכה את זה לאחרים על ידי מישהו אחר, הוא מברך על מצוות עירוב, הוא אומר, אני עושה את העירוב הזה לנו ולכל בני העיר הזאת. למה הוא עושה את העירוב, עושה אותו גם לעצמו וגם לכל בני העיר? מפני מה? בדיוק בגלל הסיבה הזאת. מכיוון שיש לו ערבות הדדית על כולם. ואם יש לו ערבות הדדית על כולם, אז הוא, במצוות העירוב שלו, עושה עירוב גם כלפי אנשים אחרים. כי כל עוד מישהו אחר לא קיים את המצווה, הרי זה חיסרון בי. זה חיסרון בי. הרב עליו השלום היה אומר, למה הדבר דומה? אומר, אני זוכר את המשל שהיה אומר, אומר, זה כמו חנוכיה שעשויה מצינורות. יש לה שבע קנים, שהם מחוברים יחד כצינור אחד, ואתה ממלא מים באחד. מה יקרה? תמלא מים באחד, וכל השבע הצינורות המים יעלו בגובה אחיד, נכון? כולם יהיו בגובה, חוק כלים שלובים קוראים לזה, נכון? אומר, תוסיף מים באחד, כולם יעלו. תנקב חור באחד, וכולם ירד. נכון? למה? כי הם מחוברים. אומר, ככה זה במצוות. במצוות זה חוק כלים שלובים. חוק כלים שלובים. אתה עושה אחד, כולם. כולם מתנקבים, או כולם מתמלאים. אדם עושה מצוות, הוא עושה לכולם. לכן אנחנו אומרים בלשם ייחוד, לשם ייחוד קודש ברוך הוא שכינתה, בדחילו ורחימו ורחימו ודחילו, בשם כל ישראל. אני שם אותך ממונה מטעם עם ישראל לעשות מצוות. אתה אומר, כן, אני עושה עכשיו את המצווה הזאת שאני מדליק, נגיד, נרות חנוכה, או אני מתפלל, או מה שאני עושה בשם כל ישראל.
אני עכשיו הולך לזכות את התפילה שלי, את שחרית או את מנחה או את ערבית, מי שאומר את השם ייחוד, גם מי שלא אומר לשם ייחוד, יודע שזה העניין. אתה, כי אתה הולך עכשיו לרומם את כל כלל ישראל. היה צדיקים, על הרמח"ל כתוב, שכשהם עושה מצווה, היה לו חבורה של אנשים של מצוות, היה אומר, אנחנו עושים את המצוות האלה, לא בשבילנו. שכל המצוות, נתנים את זכות המצוות לכלל ישראל. לא לעצמנו, הכל לכלל ישראל. יש הרבה סיפורים על צדיקים בכיוון הזה שהיו, אומר, אנחנו לא עושים שום דבר למה, לא רוצים, לא בשבילנו, לא מחפשים לעצמו. סיפור על הבעל שם טוב, סיפור מפורסם. שפעם אחת שלח את התלמידים שלו לחפש אתרוג, חוץ לארץ, לא כמו בארץ ישראל, יש אתרוגים בשפע וזה. חיפשו, חיפשו ומצאו, בסוף מגיעים לאיזה פונדק אחד, ומוצאים שם אחד שיש לו אתרוג מהודר. אמרו לו, תמכור לנו, אני לא מוכר, מה, שחיפשתי, מצאתי, נמכור לכם. אמרו לו, משל השם טוב, הוא אומר, אז מה משל השם טוב, אז מה, אני, מה אני פתוח? אמרו לו, אנחנו מוכנים למכור לך את זה, אז בכל מחיר, לקנות בכל מחיר שתי, שתימצא. הוא אומר, אני מוכן שתמורת העולם הבא של הבעל השם טוב, אני מוכן למכור לכם את האתרוג הזה. מה היה? אמרו לו, מה, בוא נתן לך אלף זהובים, אלף רוב. רק בשביל העולם הבא שלו אני מוכן. לא יכולים להתאפק, אמרו לו, תדעה מה, נדבר עם הבעל שם טוב. הלכו לבעל שם טוב, אמרו לו, אם תראו, מצאנו לתרוג. בחדול אמר לו, מה מחיר? אמר לו, בסוף, חייבים לומר, אם הוא לא יסכים, זה לא, הם לא יכולים להסכים בשמו. אמרו לו, רבנו, יש לנו לומר לך איזה משהו, אולי יגרום לך עוגמת נפש, אבל מחילה, לא הייתה ברירה. אמר לו, מה? אמרו לו, תשמע, מחיר היה העולם הבא שלך. אומרים עליו שהיה לו שמחה באותה שעה, יותר מהשמחה שהיה לו לאתרוג. אמרו לו, רבנו, היינו בטוחים שתצטער. למה? אומר, אני, מה אתם חושבים שאני הולך לעשות מצווה בשביל העולם הבא? בשביל זה אני עושה מצווה? כאילו, אכפת לי שיהיה לי איזה פינה נחמדה בגן עדן, אז בשביל זה אני עושה... מה פתאום? אני בשביל עם ישראל. לזכות את עם ישראל. לכן מספרים על אברהם אבינו, כולם אומרים, איפה אברהם אבינו יושב בעולם העליון? באיזה גן עדן? באיזה גובה של גן עדן יושב אברהם אבינו? כולם שואלים, נכון? איפה יושב? אברהם אבינו בטח הכי גבוה, לא? בקצה הפירמידה. הגמרא אומרת, לא, אברהם אבינו לא יושב לא בפירמידה ולא למעלה. יושב אברהם אבינו על פתח הגיהנום. שם הוא יושב, פתח הגיהנום, פתח הגיהנום, אברהם אבינו, הוא אומר, כן, הוא עומד שם, כל פעם שמביאים שם איזה יהודי שיכנס לגיהנום, הוא אומר, אברהם, רגע, רגע, תעצרו, למה הבאתם אותו? אמרו לו, בבטן של מעלה, החלטו שצריך לגיהנום, מי אתה שתחלוק על אברהם על בטן של מעלה? הוא אומר, לא, חכו רגע, בוא נראה, עשה ברית מילה, כמה סבל, כמה הסתכן, כמה אדם, כמה קטרוגים. ואברהם אבינו נלחם על כל אחד שלא יכנס לגיהנום. למה? כי אדם בעולם העליון עושה מה שהוא עשה בעולם הזה. אם בעולם הזה אברהם אבינו, היה לו מסירות נפש, ממש מסירות נפש, בשביל להגדיל תורה ולהאדירה, אם זה היה לו מסירות נפש, אז כן, גם בעולם העליון זה ככה, יש לו מסירות נפש. וזה שגמרא אומרת, ראיתי בעל הבן ישחי כותב בספרו בנייה בן ילדה, על הפסוק, עוברי בעמק הבכה, מעיין ישיתו. אומרת הגמרא, כל מי שקורא קריאת שמע ומדקדק באותיותיה, מצננים את הגיהנום. שואל רבי יוסף חיים בעל הבן ישחי, כל מי שקורא קריאת שמע ומדקדק באותיותיה, זאת אומרת, הוא קורא אותה מילה מילה בדקדוק אותיות כמו שצריך, למה צריך לצלם את הגיהנום? מה הוא בכלל עושה בגיהנום? זה לא לגן עדן, מה יש לו בגיהנום לעשות? הוא אומר, זה כמו רבי יוחנן, או כמו אברהם אבינו. כבר נספר את רבי יוחנן, שרבי יוחנן כשהגיע לעולם הבא, אמרו לו, יש לך גן עדן, אמר, תודה רבה, לא רוצה. אני רוצה להיכנס לגיהנום. רבי יוחנן, גיהנום, מה אתה? גיהנום, מה בשביל הגיהנום אתה? מה רדי ישראל, מה אתה רוצה גיהנום? כן, אבל אני רוצה גיהנום.
למה אתה רוצה? אני רוצה להוציא משם את הרשעים, את אלישע בן אבויה. אומרת הגמרא שככה הוא עשה. נכנס לגיהנום, הזיז את השומרים שם בשער, בתוך האש של הגיהנום, הוציא את אלישע בן אבויה, יצא החוצה. אומר רבי יוסף חיים, אז זה הסיפור שכתוב בגמרא. כל מי שקורא קריאת שמע דקדק באותיותיה, ונכנס לגיהנום להוציא משם את האנשים הזה, כדי שלא יישרף, מצלנים לגיהנום. מקררים לו את הגיהנום. למה? כי אם הוא הולך במסירות נפש בשביל להציל אנשים אחרים, תבוא עליו בך. כי כל קריאת שמע, מה זה קריאת שמע? מה אנחנו בקריאת שמע? בדיוק את זה. זה כמו אברהם אבינו, שהיה קורא בשם השם, אתה גם קורא לו, אתה אומר, שמע ישראל, מה זה שמע ישראל? עם ישראל תשמע. עם ישראל תשמע. השם אלוקינו, השם אחד, נכון? אתה קורא בשם השם, אתה אומר, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, נכון? אז אתה הולך ואכפת כמו אברהם אבינו, הולך בדחקוף אל אברהם אבינו, לקרוא בשם השם. אז כמו אברהם אבינו שהלך להכניס לגיהנום ועומד שם פתח הגיהנום ואתה הולך להכניס את עם ישראל, גם אתה. גם אתה, אם תלך לגיהנום להוציא משם את רשעי ישראל מרוב אהבת ישראל שיש לך, יצננו לך גיהנום, וזה נאמר כל הקורא קריאת שמע מדקדק באותיותיה, כן, הוא מצנן את הגיהנום. יש עוד כמה וכמה הלכות שקשורות לנושא הזה. רבי יוסף חיים בעל הבן איש חי כותב, בווידוי, זה מופיע שם בהלכות, בראש השנה וכיפור, וגם בהלכות וידוי, הוא כותב שם, אדם בווידוי בא ואומר, אשמנו, בגדנו, גזלנו. אז הוא אומר, מה לאדם, דיברנו נפש ולשון הרע, הגמרא אומרת, אין מי שלא נכשל. אבל מה זה גזלנו? גזלנו? מה זה לגזול? לגזול זה לקחת, לחטוף למישהו מהיד. אני גזלתי פעם, איך אתה משקר? הוא אומר, גזלנו. נעפנו, נשבלנו עכשיו, איך אתה אומר דברים כאלה? לא עשית. אומר רבי יוסף חיים, נכון לא עשית, אבל אתה לא אומר נשבעתי, אתה לא נשבענו, אתה לא אומר גזלתי, אתה אומר גזלנו. זאת אומרת, אתה מתוודה בשם כלל ישראל. כמו כהן גדול, נכנס לקודש הקודשים, מתוודה. הוא מתוודה את עוונותיו? לא. גם את עוונותיו, אבל גם את עוונות כלל ישראל. אז כמו שכהן גדול נכנס לקודש הקודשים עם הכיפורים ומתוודה, נשא את עוונותם, והוא מתוודה בשם כל כלל ישראל את העוונות של עם ישראל, ככה גם כן, אתה כשאתה מתפלל, אתה כמו כהן גדול, מתפלל, מתוודה את עוונות כל עם ישראל, כן? אז לכן בווידוי שאנחנו מתוודים בראש השנה ויום כיפור, אותו דבר, אנחנו מתוודים את כל העוונות של כולם. אותו דבר, זה דבר, אני כמה, מביא את הדוגמאות, יש עשרות דוגמאות, יש המון דוגמאות, אבל מי שמסתכל רואה שהדבר הזה הוא כל כך יסודי, כל כך יסודי, שממש נמצא בבסיס. בסיס עם ישראל, ראינו אצל אברהם אבינו, בבסיס הגאולה, ראינו אצל משה רבנו, ראינו את זה ממש בגאולתם של ישראל, בהקמת מלכות בית דוד, זה ממש אותו דבר. כל הזמן זה הערבות ההדדית, ויש, אומר המהר"ם אלשיך, דבר מהמפורסמות, אומר שכאשר משה רבנו רוצה להקים את המשכן, אז הוא אומר, מעט כל איש שידבן לבו תיקחו את תרומתי. יש שלוש תרומות. יש תרומה שהיא הבסיס של המשכן. בבסיס כל עמוד ועמוד במשכן היה יסוד שעשוי מכסף. האדנים. האדנים האלה, ממה הם היו עשויים? ממחצית השקל שכל אחד מאחד מעם ישראל נתן מחצית השקל. אז אומר המהר"ם אלשיך, אומר, למה כל אחד נתן מחצית השקל? כדי לומר לכל אחד, זה בפירוש ידוע, לומר לכל אחד, אתה רק חצי. אתה רק חצי. אתה נתן חצי, הוא נתן חצי, כל אחד נתן חצי. 60 ריבו מעם ישראל, כל אחד נותן קצת. לא יכול אחד לבוא לומר, אני אתן כפול. לא, תודה רבה, לא רוצים ממך. בתרומות אחרות תן כפול, בזה לא. למה? כי זה הבסיס.
הבסיס של המשכן. בבסיס של המשכן, כולם שווים. בדברים אחרים, זה יביא אלוהים, זה יביא נחושת. בסדר. אבל בבסיס של המשכן, כולם מחוברים. וצריך לזכור שבבסיס הזה, איך היו עושים את זה? היו לוקחים את הכסף של כל אחד ואחד, יוצקים אותו, מחברים אותו, הופכים אותו ליסוד, וזה היסוד של המשכן. למה? אומר המהר"ם אלשיך, זה הכל אותו עניין. הבסיס של עם ישראל הוא המסירות נפש והערבות ההדדית. כן? אני רוצה להזכיר, מכיוון שאנחנו פה נמצאים בבית המדרש של הרב עליו השלום, אז כולם זוכרים שהרב בתחילת דרכו ישב בכלא 9 חודשים. על מה ישב בכלא? ישב בכלא על זה שהוא היה מסתובב עם החברים שלו, אז בקום המדינה, מסתובבים במחנות של עולים, ששם הדרך הייתה, לצערנו אז בקום המדינה, מביאים אנשים שממשפחות שומרי תורה ומצוות, אמרו להם, לא צריך פה בארץ ישראל, זה בסדר, בגלות היינו צריכים לשמור על עם ישראל פה בארץ, לא צריך כשר, לא צריך תפילה, לא צריך צניעות, לא צריך זה, לא צריך זה, והיו מעבירים אותם על דתם. והרב עליו השלום היה מסתובב אצל כל חכמי ישראל, ואומר להם, איך אנחנו יכולים לשבת בשקט? זו האחריות שלנו, אנחנו צריכים להסתובב שם. אמרו לו, אין בכוחנו. אז הוא הלך עם החברים שלו והסתובב ממקום למקום, ממקום למקום, עד שהגיעה השעה שרצו להעביר חוק שכל הבנות חייבות להתגייס. היום זה צרה צרורה. בזמנו זה היה פי אלף יותר צרה צרורה. והרב נלחם על זה ועשה על זה מאבק וישב על זה בכלא 9 חודשים. לקחו אותו לשופט. אמר להם הרב, זה אחריות שלי. הוא לא, מה אכפת לך מה שהם עושים? מה אכפת לך מה שהם עושים? בזה אין מה אכפת לי. אי אפשר להקים את עם ישראל לרגליים בלי שאנחנו אכפת לנו אחד מהשני. על המשפט הזה של הערבות ההדדית. כי עבדך הרב את הנער. איך אלה אל אביו והנער איננו איתי? לא, אתה צריך בשביל זה לחטוף מכות לשבת בכלא? הוא אומר כן. על זה שאכפת לי אחד מהם, זה ישב בכלא. ובאמת, זה הדבר המרכזי, שהאדם אכפת לו איש מרעהו. שאכפת לו, וכך כותב הרמח"ל במסילת ישרים, בשער החסידות, שזה עניין של כל הצדיקים שהם אכפת להם מעם ישראל. וכל הזמן נותנים סנגור על עם ישראל, ומתפעלים על עם ישראל. שעם ישראל, זה כואב להם, זה בליבם. הדבר הזה פשוט כואב להם בליבם, והדבר הזה הוא הדבר החשוב ביותר. והגמרא אומרת, שבדיוק על הדבר הזה, הקדוש ברוך הוא שומע את תפילתם של צדיקים. למה הוא שומע את תפילתם? כי הם מוסרים את נפשם למען עם ישראל. ממש זה, כמו יהודה, כי עבדך ערב את הנער, אכפת לו, ערב את הנער, אכפת לך, בגלל המסירות נפש יש לך, יש לך זכות ונשמע תפילתו. שמע השם כל יהודה, למה שמע השם כל יהודה? כי עבדך ערב את הנער. וזה בדיוק הסיפור של דוד המלך. אנחנו מדברים על דוד המלך, דוד שמלכה משיחה, בנו של דוד, זה משיח נקרא משיח בן דוד. ממה הייתה מסירות נפש של דוד המלך? שדוד המלך היה פטור, הוא לא היה במלחמה. נכון? הוא שולחים אותו, שולח אותו ישי, להביא אוכל לאחים שלו למלחמה. הוא מביא את האוכל, שואל שם את אליאב, תגיד לי, מה, למה, מה הפלישתי הזה, הערל הזה מקלל כל הזמן? אמרו, הוא מקלל, אף אחד לא יכול עליו. והמלך הבטיח שמי שיהרוג אותו, ייתן לו את ביתו לאישה. מה? בשביל זה אדם ילך למלחמה, בשביל לקבל את הבת של המלך? בשביל זה אני מוסר את נפשי? איזה עליבות זאתי? אם אדם הולך להילחם בשביל, הוא שכיר חרב, בשביל אינטרס, שזה הוא הולך, הולך דוד המלך מוסר את הנפש, מה שאף אחד מעם ישראל לא עשה. הולך דוד מוסר את הנפש בשביל עצמו, הוא פטור. הוא לא חלק מהלוחמים בכלל. הוא רק הלך להביא את האוכל, הוא האפסנאי אולי.
טבח אולי. והוא הולך למסור את הנפש, ונלחם בגוליית, כשאף אחד לא מאמין שהוא יכול לנצח אותו בכלל. ולנצח אותו. ועל זה כתוב, והייתה הנפש אדונית צרורה בצרור החיים. ליד הדבר הזה. הוא אומר הרמב״ם, בהלכות מלכים, זוכה לו ולבניו בצוף. מה שמשיח בן דוד, מאיפה זה בא? מהמסירות נפש של דוד. שהייתה לו ערבות על עם ישראל. אכפת לו מעם ישראל, אומרת, מעם ישראל אכפת לו. אכפת לך מעם ישראל? אומר הקדוש ברוך הוא, אתה אכפת לך, אשים אותך מלך. ולא רק אשים אותך מלך, כסאו נכון לעולם. ולא עוד אלא שמע לך משיח יבוא ממנו. למה? מאותה ערבות הדדית שמתחילה אצל יהודה. אצל יהודה, אצל דוד, וככה אצל מלך המשיח. יהי רצון ונזכה לגאולה שלמה. עם משיח בן דוד ומרא בימינו אמן. מורי ורבותיי, לפני שאנחנו מסיימים, הזכרנו מקודם שאנחנו מתפללים בשיעור הזה לצורך כל הפצועים. והיום הארורים האלה, הארורים האלה שאחר שיכולו לגרף אותם מארץ ישראל, פגעו פה לידינו בגשר המטרים, והיה שם ילד קטן בשם יותם שמואל בן יעל, שהרגל שלו בסכנה. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישלח רפואה שלמה לכל חולי עמו ישראל, ובכללם הילד הזה. יהי רצון הקדוש ברוך הוא ישמור עליו, על כל אחיו את ישראל, וכן יהי רצון ונאמר אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. לפיכך הרבה לנו תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, הגדיל תורה ויעדים. גדל, גדל, שמי רבה.